יש לציין את בת דודתי, עלי שרת, שהייתה בוגרת ממני בשלוש שנים, שהיא כבר די בתחילה התנדבה לטפל בילדים קטנים, יתומים, ועבדה אחר כך במשך כל הזמן, כל השנתיים, בבית היתומים של מוגילב. בערך בספטמבר 41 יצאנו מ... 43. לא, 41. לא, 43, סליחה. סליחה. 43 ספטמבר יצאנו ממוגילב. הדודה, הבת דודה, אמי ואני, ובעזרת ליווי צמות של חיילים, הגענו קודם כל לבוקרשט, ארבעתנו. סטופ, סטופ. רק אתם יוצאים? מה קורה עם שאר היהודים במוגילב? שאר היהודים נשארו עוד אז, עוד לא יצאו. אז איזה פרוטקציה מיוחדת הייתה לכם? בעזרת הדוד, הדודים העשירים ובעלי האמצעים שהתחילו להפעיל את הצלב האדום בגלל הפספורט המנדטורי שהיה בידי אמי וגם אני, זה הייתה הסיבה שהצלחנו להגיע בחודש, החל מחודש ספטמבר 43, זה לקח כמה שבועות עד שהגענו קודם כל לבוקרשט. שם שהינו שוב זמן מסוים, עד שדרך צלב האדום קיבלנו אישור להמשיך רק אמי ואני דרך בולגריה עד לגבול לבנון כדי להיכנס לפלסטינה. עוד הפעם, בולגריה, מה הצעד הבא? בין בולגריה ללבנון עוד יש כמה מדינות בדרך. כן, כן, לא. הים השחור, טורקיה. טורקיה ומשם. משם לסוריה ומסוריה ללבנון, עד ראש הנקרה. כן, לא ראש הנקרה, זה לא היה ראש הנקרה. אני לא יודעת איפה. בנקודת הגבול בין ישראל ללבנון, ושם מחכה לך אבא. כן, לא רק אבא, עוד קרובי. טוב, כמובן שזו הייתה התרגשות רצינית ביותר להגיע בצורה כזאת בחזרה, עוד בזמן המלחמה. ישראל לבנון הגענו בדצמבר 43, שם חיכה לנו אבי ואחי, ואיתם אחר כך המשכנו לישראל, קודם לתל אביב, ואני אישית נשארתי זמן קצר בתל אביב עם הוריי, והגעתי בתחילת 44 לבן שמן. אתר הילדים היוצא מן הכלל בבן שמן, היו לי שנתיים מיוחדים במינם, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה עבודה שעסקתי בעיקר בגננות הנוי, וכאן יש לציין את התרומה היוצאת מן הכלל של בן שמן לתרבות בכלל ולמוזיקה במיוחד. אלה היו שנתיים מאוד מאושרים, סך הכל עם ידידים וחברים טובים, ועם אפשרות לרכוש מידע בתחומים רבים, כמובן גם בשפה העברית. היו לי בעיות בריאות מסוימות שנגרמו עוד בטרנסניסטריה, בעיה אחת עמוד השדרה והגב, ועוד בעיה של צהבת שהייתה חוזרת מדי פעם. טיפלו בזה מצוין בבן שמן,
ובעזרת הטיפולים שם באמת הצלחתי להשתחרר מרוב הבעיות, ואז החלטתי כדי להתקדם מבחינה מקצועית בתחום הגננות, החלטתי קודם כל לגמור את התיכון. ובעזרת ההורים וחברים הגעתי, חזרתי לתל אביב והגעתי לגימנסיה הרצליה. שם למדתי שנתיים ועשיתי בגרות, ובסיום הבגרות החלטתי ללכת לעבוד כמתלמדת שרטוט ארכיטקטוני, והגעתי בעזרת חברה טובה אל משרדו של זאב רכטר. עבדתי שם יחסית זמן קצר, כי כבר באותה תקופה של 1938 תחילה, או סוף 37 תחילת 38, התחלתי להיות חברה בהגנה. ועסקתי בדברים שונים בלילות והגעתי עייפה למשרד. את מדברת על 48. 48, כן. הגעתי למשרד עייפה, וזה ורכטר לא אהב את זה, ולכן הוא חיבר אותי עם מודד, מודד שהיה מכין את המדידות עבור התכנון הבנייני. יצאתי עם המודד, הייתי עושה את הסקיצות בשביל המודד, וכך לא יכולתי לישון על השולחן במשך היום. אבל המודד הזה גויס כדי לעשות מדידות עבור התותחים הנפוליונצ'יקים שהגיעו ארצה בלי רישום של ההתוויה של התותח. והוא ואני הכנו את לוחות הטווחים של הנפוליונצ'יקים בישראל. הנפוליונצ'יקים האלה הועברו במלחמת השחרור על פרידות, ושם הכרתי קצין צעיר שהיה כבר תותחן במלחמת העולם אצל הבריטים, והוא היה איתו, אחר כך התחתנתי. כשהוא השתחרר מהצבא הבריטי, התחיל ללמוד בטכניון בחיפה, ומיד אחרי ההיכרות, גם אני נרשמתי לטכניון ב-49, וסוף 49, וב-1951 התחתנו, ומאז אני גרה בחיפה. בחתונה מאוד צנועה בחיפה לפני 60 שנה, ב-1951. ב-1952 עברנו לדירה שבה אני עוד גרה היום, ולפני 56 שנה נולד הבן הבכור שלנו. בטכניון למדתי לתואר ראשון ארכיטקטורה, שאת הדיפלום קיבלתי ב-52, את התואר 53, וכבר אז הייתי אסיסטנטית של פרופסור אלכסנדר קליין, כי הוא לא ידע מילה אחת עברית. ישבתי בהרצאות שלו על ידו ותרגמתי מילה במילה מגרמנית לעברית את ההרצאות שלו, ואצלו הייתי התלמידה הראשונה שעשתה בפקולטה לארכיטקטורה תואר שני בבינוי ערים ב-1956.
ואת הגרמנית יש לך מבוקובינה. את הגרמנית שפת האם. טוב. ואז גם התחלתי לחשוב על המשך לימודים כדי להתמחות באדריכלות גנים ונוף, וזה התאפשר היות ובעלי, שעשה גם תואר שני בטכניון, קיבל סטיפנדיה לדוקטורט באוניברסיטת דלפט בהולנד. ואז ב-1958 נסענו להולנד, אני למדתי שנה, וכעבור שנה כבר קיבלתי את הדיפלומה כאדריכלית גנים ונוף, וכבר ב-59 התחלתי לעבוד במקצוע הזה בהולנד, שבה עבדתי עד שבתחום הזה הייתי 4 שנים אדריכלית הנוף הראשית של עיריית האג. וב-1964 חזרנו ביחד כל המשפחה, שם נולדה לנו גם הבת שהיא היום בת 50, וחזרנו לחזרה ארצה, ובמשך מספר שנים עבדתי, היה לי גם עבודה פרטית בחיפה, אבל התחלתי לאט לאט לפתח את הלימודים באדריכלות גנים ונוף בפקולטה לארכיטקטורה, וב-1972 נפתח המסלול הזה, שאותו גם ניהלתי במשך שנים לא מעטות.